קבלה, חרטה וידוי. זה מה שתעשה. תעשה וידוי, תפרט את החטא שחטאת. אחר כך, חרטה. תתחרט מעומק הלב. חרטה, חרטה, לא חרטה. שכאלה קוראים זה לא נכון, חרטה. לא, לא, חרטה. חרטה, לא חרטה, חרטה מעומק הלב. איך מתחרטים? אני נתתי פעם דוגמה איך מתחרטים באמת. אני מתחרט. טוב, סליחה. מה זה טוב? זה לא טוב. מה זה טוב, סליחה? תבקש סליחה מאבא שלך. טוב, סליחה, אבא. זה סליחה? צריך לתת לך שתי כפות לפנים שלך על הסליחה שביקשת. צריך להרביץ לו על הסליחות שהוא עשה. זה סליחה? אמרתי פעם, אתם יודעים איזה חרטה אמיתית? אני אגלה לכם סוד. בכסף אנחנו מבינים מצוין, נכון? כשמדברים על כסף, כולם מתעוררים. אמרתי לכם, בבית כנסת כולם משנים בתפילה, איך שעושים פותח על ידיך, אתם כולם מתעוררים. חפשים את השמיים. מה קרה? כסף. שלח משהו. איפה היית עד עכשיו? שם יעזור. אז בואו נסביר את זה בכסף. בן אדם אחד רבותיי חייב כסף שכירות. לא שילם שלושה חודשים. חייב לבעל הדירה, 12,000 שקל. מאין יבוא עזרו? הפך את העולם, חבר אחד הסכים להלוות לו 12,000, בתנאי שהוא תוך במקסימום חצי שנה להחזיר את הכסף. הוא הולך, מגיע לחבר, לוקח את ה-12,000, מלא איתו את ה... את ה... את השטר הלוואה, חותם לו, הולך. איפה הוא שם את הכסף? פה בחולצה. בדרך. הוא נוסע עם האוטו שלו. באמצע הדרך נהיה לו פאנצ'ר בגלגל. הוא לא הזמין איתי ידידים. הוא לא התקשר למ... אני יודע, ממסי ואלה. הוא הלך הוציא מהגל... מהבגל את הג'ק, הרים את האוטו, פתח את הגלגל, החליף רזרבי, שם בבגל, סגר, נסע. הרוטב נוסע 200-300 מטר, פתאום הוא עושה ככה. מה קרה? הכיס ריק. כשהוא התכופף, נשים את הגלגל, הכסף הביא גליץ'. 12,000 שקל התגלצ'ו על הכביש. כסף שאין לו. מה שיש לו, שהוא לקח בהלוואה. באיזה מהירות הוא חוזר לזירת האירוע? אתם יודעים איך הוא חוזר? כמו מטוס פנטום. אבל כשהוא חזר, אין לאן לחזור. אין, אין כסף. מה עושה האיש הזה? הרי הוא קורע את הבגדים שלו, הרי הוא משתגע, בואי נע... אני צריך לשם עכשיו גם לסחירות וגם להעזיר, מה אני עושה? יש לי שאלה אחת עליכם, הוא מצטער שהוא שם את הכסף בכיס של החולצה או לא? מצטער? שאלה אחת לי עליכם, הוא ישים מהיום בכיס של חולצה שקל, לא 120,000, לא 12,000, שקל הוא ישים בכיס של חולצה. אני רוצה להגיד לכם יותר מזה, לא רק זה, הוא בחיים שלו יקנה חולצה עם כיס. הוא רואה חולצה עם כיס, הוא מקבל עצבים. זה, זה, אתה רואה את זה, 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 מה, שמו, זה. הבנתם מה זה חרטה? זה חרטה. כי הבנת מה הפסדת. אבל אם אנחנו נבין מה אנחנו מפסידים כשאנחנו חוטאים, או כשאנחנו לא מקיימים את מצוות העשה, לא מניח תפילין, לא מתפלל, לא שם ציצית, אם אנחנו נבין את ההפסד שבמצוות העשה שאנחנו לא עושים, וכדי ביזיון וקצף. ועוד גם חס ושלום על העבירות, על היסורים, על הלא תעשה, אוי ואבוי.